רבותיי, מהי הדרך הטובה ביותר לתקן את חטאי הנעורים? אין פה אדם שלא חטא. כולנו עשינו טעויות שהיינו צעירים. אין בדור שלנו כמעט אדם שיכול לשמור את העיניים שלו בקדושה וטהרה. מה אפשר לעשות, רבותיי, כדי לתקן את הפגם הזה, פגם הצניעות, בדור הכל כך קשה שבו אנחנו נמצאים? רבותיי, יש לנו את הארי הקדוש, ואת החידה הקדוש, ואת כל גדולי המקובלים, הרשש הקדוש, שאומרים שאדם חייב לצום כדי לתקן חטאי הנעורים. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני כמה ימים, רבותיי, זכיתי לשוחח עם האדמו"ר מדז'יקוב ויז'ניץ, ואמרתי לו, כבוד הרב, מה אתה אומר? מה עליי לומר לתלמידים שלי? איך לתקן את חטאי הנעורים? ואז הוא אמר לי דבר נפלא. הוא אמר לי, אדם חוטא בעיניים, אדם חוטא עם הפה, אדם חוטא עם האוזניים. למה הוא צריך להעניש את הקיבה? למה הקיבה צריכה להיענש על זה שהעיניים חטאו, שהידיים חטאו, שהפה חטא? ולכן מה אדם צריך לעשות? העיניים פגמו, יקדש את עצמו בשמירת עיניים. האוזניים פגמו, יקפיד לשמוע דברי תורה ויפסיק לשמוע דברים רעים. הפה פגם, יעשה תענית דיבור. וכבר כתב רבי יצחק אלפי, רבותיי, בעל מופת, הרב עובדיה יוסף, סיפר על שבחו ועל מעלתו בשנת תרפ"ח, חי בירושלים צדיק גדול שקראו לו רבי יצחק אלפי, והוא כתב ספר שנקרא קונטרס היחיאלי, ושם הוא כותב שמי שעושה תענית דיבור ולא מדבר דברי חול, אלא רק דברי קדושה, מדבר רק בדברים שקשורים לתורה ומצוות ומעשים טובים, והוא שומר על עצמו יום שלם, מהבוקר עד הלילה, עד צאת הכוכבים, לדבר רק דברי תורה, הוא מכפר הרבה יותר מצום ותענית. עד כדי כך שהוא כותב שבשבת מי שעושה תענית דיבור, בפרט בתקופת השובבים, בשבת מי שעושה תענית דיבור וקורא את ספר התהילים פעם, פעמיים או שלוש, כל אחד כפי כוחו ומעלתו, מסוגל, רבותיי, לתקן, ויחשב לו התיקון הזה יותר מ-65,000 תעניות. הוא הסתמך על בעל הנועם אלימלך, שאמר הנועם אלימלך שמי שמסיים את התהילים שלוש פעמים נחשב לו כאילו התענה משבת לשבת. אז לא ניכנס כרגע למספרי צומות, אבל נבין שמי ששומר את הפה שלו ולא מדבר שטויות והבלים, זה התיקון הגדול ביותר. ואומר את זה גם הגאון מווילנה, אומר הגאון מווילנה בספרו עלים מתרופה, מי שמקדש את הפה, בולם את פיו ואת תאוותיו, הוא זוכה, רבותיי, לתקן את התיקון הגדול ביותר, שאין לך בריאה, אין שום בריאה יכולה לשער ולתאר את האור הגנוז שמגיע לאדם ששומר את הפה שלו. וכותב את זה בעל המשנה ברורה, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, בעל החפץ חיים, כותב את זה כמדומני בסימן תק"א, שאם יש לאדם אפשרות לקבל תענית של אוכל או תענית דיבור, יקבל תענית דיבור, כי היא גדולה יותר, ובפרט בתקופה שלנו, שאם אדם צם הוא נחלש, והוא לא יכול ללמוד תורה, והוא לא יכול לכוון בתפילה. ולמרות שאפילו בעל התניא אמר שטוב לצום פידה לתעניות, בעל התניא בא ומגלה שאפשר לפדות את זה בצדקה, וגם החידה הקדוש אמר שאפשר לפדות בצדקה. ולכן, רבותיי, מה נעשה כדי לצאת ידי חובת הארי הקדוש, החידה הקדוש, הרשש הקדוש, וגם ידי חובת החסידים? מה יעשה אדם? יתענה פעם אחת בשבוע, אפשר יום חמישי, יום שלם תעשה לך תענית, עד הערב, הלילה גם ככה קצר, היום גם ככה קצר, אנחנו בחורף, הימים קצרים, 4:30 כבר אתה כבר חושך בחוץ, ולכן תקבלו על עצמכם יום אחד לצום, אבל את שאר התענית לא לצום, אלא מה לעשות? לשמור את הפה, לשמור על התאוות. מי שרוצה ויש לו כסף גם ייתן צדקה, שנאמר וחטאך בצדקה פירוק, כך אומר הנביא דניאל. אז נסכם, מה אנחנו צריכים לעשות בימי השובבים? פעם אחת בשבוע לצום, מי שלא יכול לצום פעם אחת בשבוע, יעשה פעם אחת בשבוע תענית דיבור, לא ידבר דברי חול, רק דברי קודש, וכדאי ועדיף ביום חמישי לעשות את זה. ואת כל שאר התעניות שיש על כל עוון ועוון, פגם הברית, פידה לתעניות. אישה גויה, אדם חס שלום הלך ועשה טעות עם גויה, 216 תעניות. תסתכלו בכותב הארי, על כל חטא וחטא יש מספר תעניות שצריך לצום. רק במקום להתענות, מה נעשה? נצום פעם אחת בשבוע, מי שלא יכול פעם אחת בשבוע, אז יעשה תענית דיבור פעם אחת בשבוע, ואת שאר הכסף, את שאר התעניות יפדה בצדקה. יתרום הוראת קבע לכולל, לבית תמחוי, לעניים, יעשה חסד עם אנשים שמזכים את הרבים, יתרום להם צדקה, ועל ידי זה יכפר את העוון שלו. ומה התיקון הכי גדול? לימוד תורה, להרבות בלימוד תורה, לקבוע עיתים לתורה. אין לך זמן קבוע שאתה לומד תורה, תעשה זמן קבוע שאתה לומד תורה, שאתה לא מפספס, שיעור תורה פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, כל אחד לפי המדרגה שלו, עד שבסייעתא דשמיא, על ידי זה שאתה תלך לשמוע שיעורי תורה, הרב יאמר לך את מה שאתה צריך לשמוע, מן השמיים יגלגלו, שכמו שאתה הולך לשמוע שיעורי תורה, ודרך חיים תוכחות מוסר, כמו שאתה, כמו שאת, הולכים לשמוע שיעורי תורה, הקדוש
הקדוש ברוך הוא יכניס בפה של הדרשן את התשובות לשאלות שלכם, ויכניס תיקון לחטאי הנעורים, ועל ידי זה שאדם רואה את הרב, הוא הופך קליפת עני לעין, על ידי זה שאדם שומע את הרב, הוא הופך קליפת זנה, זין נון א', לאוזן, ועל ידי זה שאדם מדבר דברי תורה, ושומר את הברית, הוא הופך אותיות תריב, קליפת תריב של מריבה ומחלוקת, לברית, ועל ידי זה גם נזכה לתקן את התיקון שלנו בעולם, על ידי תשובה ומעשים טובים, ולא על ידי ייסורים וחוליים רעים, וגם נזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן רבותיי, נצלו את ימי השובבים, נצלו את ימי השובבית, שמרו את העיניים, אל תענישו את הקיבה, תענישו את העיניים, תגדרו את עצמכם, תענישו את האוזניים, לא לשמוע דברים שעשו, מישהו מתחיל לדבר לשון הרע, תלכו משם. הקדוש ברוך הוא אמר, שמתי לך יתד על הזנך, על האוזן שלך שמתי יתד, תסתום את האוזן. והפה, זה התיקון הגדול ביותר. בשבת, לא לדבר דברי חול. פעם אחת, בפרט בשבתות של השובבים, לא לדבר דברי חול. תזכרו מה אמר רבי יצחק אלפיה, מי שמתענה תענית דיבור בשבת, מסוגל רבותי הדבר להיחשב לו 65,000 תעניות. מי לא יעשה את הדבר הזה? אז בשבת הקרובה רבותיי, לקרוא את כל ספר התהילים, לא לדבר דברי חול, בעזרת השם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, לחפר על החטאים שלנו, על ידי תשובה ומעשים טובים, ולא על ידי איסורים וסיגופים וחוליים רעים.